אחד מהסוגיות החשובות ביותר בנושא הזרמים ביהדות זה עניין הרפורמי, קונסרבטיבי, ריקונסטרוקטיבי. מצד אחד, זה מה שאנחנו רואים את הדבר הזה דווקא בחוץ לארץ, בתפוצות ישראל לרוב בארצות הברית, לעומת מה שקורה בארץ מצד המסורתיים, לאומיים, דתי-לאומי, חרדיות מזרחית ואת מה שנקרא ליטאים וחסידים. וזה מאוד מעניין כשאתה בוחן לגופו של עניין את יהדות המתונה, המזרחית והאמונית לצד הפוסט-מודרניות ולאומיות והחרדיות, אתה מגלה את ביטויים נוספים שמסורתיים, שזה אותם, האם זה אותם רפורמים קונסרבטיביים שעכשיו בשינוי הדרך מבחינת תפיסת העולם שלהם ומבחינת השיח התרבותי שלפני כן לא היה בארץ, וכרגע דווקא אנחנו שומעים את הדבר הזה, ועניין של המסורתיות שבסוגיה הזאת דנו הרבה מבחינת ההיבטים החברתיים ערכיים והשקפת העולם שלהם ומוביליות החברתית, ואפילו בכל נושא של הפרדה בין דת למדינה וערכים דמוקרטיים כמדינה יהודית ודמוקרטיים ללא הבדלי גזע, מין ודת. אנחנו מגלים דווקא דברים חדשים ביותר, במיוחד בשיח הדו-קוטבי יש לנו בארץ, בעד הרפורמה, בעד ביבי, לא בעד ביבי, ויחסנו כלפי יהדות ארצות הברית, שגם שם הולך בעד טראמפ, בעד ביידן, מדמוקרטי, ליברל דמוקרטי, או סוציאליסטי, לכיוון שלי יותר, מה שנקרא to make America great again, מגה. גם בארץ יש לנו את הדבר הזה ואת הסוגיות האלה בנושא של דת ומדינה, ובאים עוצמות המחלוקות האלה באים לידי ביטוי בזרמים השונים, בשיח, אם זה בצבא, באקדמיה, במשפחה, בקהילה, והדברים האלה אמורים להיות הרבה יותר מבוררים, במיוחד ברגע שאנחנו רואים מסורתי, זה בעצם traditional, ברגע שמסורתי, זה כבר, זה לא traditional, זה יותר, יש לו גוון רפורמי קונסרבטיבי מבחינת השקפת העולם, ומה יחסנו כלפיהם, באיזו מידה אנחנו יכולים לקרב את הלבבות, ולהביא אותם ודווקא לחזק את החברה היהודית המשותפת לנו, גם בתפוצות, גם בארץ, ושלא יהיה בדלנות, כמו אצל החרדים שאנחנו מוצאים את זה, אדרבה, שילוב יותר ומחנה משותף, דברים המשותפים בינינו לבינם, וכך זכו לי את רובי ריבלין, גם כן דיבר על 4 שבטים, אם זה דתי, זאת אומרת, השסעים החברתיים, משהו דתי חילוני, אז הם אומרים, איך אתה מגדיר את עצמך כחילוני? אז הוא אומר, אני לא דתי. והדתי, האם הוא לאומי, ויותר לפי ספרו של אבישי בן דוד, אנחנו מדברים על ישראל השנייה, ועל אדרבה, כמה שיותר מזרחיים, כמה שיותר יהודים ואמוניים, הם יותר לאומיים. ולצד שני שיש לנו את החרדיות והבדלנות הזאת, לצידו גם כן, יש לנו את המזרחיות הליטאית, מה שנקרא ש"ס ליטא, ועל אף שהם משרתים בצבא, לעומת אלה שאכן אינם משרתים בצבא מצד הליטאים והחסידים, יש לנו את המגזר הערבי, והמגזר הערבי כשותפים שלנו, גם מבחינת זכויות האדם ומבחינת שוויון הזכויות, וגם מבחינת תעסוקה וכבוד האדם וחירותו. כל הדברים האלה באים לידי ביטוי ביחסינו בין דת למדינה, גם בנאומו, אכן
של הנשיא רובי לבני, שהתייחס בדבריו לעניין של 4 השבטים שיש לנו. אז אם כן, ברגע שאנחנו מדברים על הנושא של המסורתיים או המסורתי, כן, המסורתי שגוון של רפורמי קונסרבטיבי, אבל זה מסורתי, מסורתי זה בעצם traditional, כמו שאומרים, חלק שילוב הזה, היברידי הזה, והדו-שיח הזה ודיאלוג הזה שמנהלים בין דת לדת, דת מדינה, וגם כן הדברים שנמצאים במרקם היחסים הפנימיים הבין הקהילת, בין אישיים, ולאו דווקא הדתיים, שאדרבה שבא לחזק ולגבש יותר גוון הרבה יותר מואשר לרב תרבותיות הישראלית. אבל כשאנחנו בוחנים את הדבר הזה, הצד האמוני וצד המסורתי, בייצוג הפוליטי שלהם או בזרם החינוכי שלהם, לרוב אנחנו לא מוצאים אותם שמישהו מייצג אותם. לכן ש"ס דליטא יכול לבוא ולומר, כן, אני מייצג אותם, ואז אדרבה מייצג את הפריפריה. מאידך באים ואומרים, אז נו, מה עם דוח העוני? הרי בא להנציח דוח העוני, וכאן מזכיר את סיפור של עובדיה עבדאללה, שיש לו אותו השוואה, מחקר השוואתי במה שקורה בתנועה הרדיקלית של חמאס לבין תנועה הרדיקלית של ש"ס, ואנחנו רואים את הסוציולוגים האחרים שמתייחסים לדבר הזה, האם אפשר להתייחס לש"ס כתנועה חברתית, כתנועה כנסייתית, מה שנקרא שהולך מכנסיית חכמי התורה, או שאנחנו אומרים מועצת חכמי התורה, שאין שם ייצוג נשי, שבזמנו גם כן לא היו מוכנים לשלב את האנשים, במיוחד ביתו של החכם עובדיה, שעדינה בר שלום, ובסופו של דבר לא יצא אל הפועל. לכן, האם הוא מייצג את הפריפריה, האם מייצג את הכלל בני ספרד, האם זה משנתו של החכם עובדיה, שגם הובא בסיפור של הרב בני לאו, שהוא פותח ממרן עד מרן, מביא את הדבר הזה, באיזו מידה המרקם, היחסים הפנימיים האלה בנושא של דת ומדינה באים לידי ביטוי, ועניין הייחודיות והאפיון שלו מבחינת הפולקלור ומבחינת המנהגים הרובצים בקהילות האלה. ובהמשך, כשאנחנו בוחנים מה הייצוג של אותם המסורתיים, שבעצם לרוב הם מסורתיים בני עדות המזרח, וכאן אנחנו נכנסים באיזשהו דיאלוג שהוא על-עדתי, פירוש הדבר שהם מצד אחד, כמו שאמרנו, הולכים לבית הכנסת, אומרים קידוש, אבל יושבים לראות טלוויזיה, או שבאים לבית הכנסת בבוקר, לאחר מכן יכולים ללכת לשחק כדורגל, או ללכת לים ולשקות. יש כאן איזושהי זהות יהודית, היברידית, שהוא נמצא בדו-שיח, ואפילו יש מקרים שהוא הולך לשאול את הרב, עשה לך רב, תנה לך חבר, עושה בר מצווה, עושה ברית מילה, את כל הדברים האלה. וזה מזכיר לי בעצם מזונו באחד מכנסים הרבנים שהופיעו שם את הרב פרוש, וגם כן פוסקי הדור שהיו בזמנו הרב בקשי דורון, הרב עובדיה, בזמנו אני חושב היה גם מרדכי אליהו, אז גם היה איזשהו פאנל של קירוב לבבות. בפאנל של קירוב לבבות מביאים כל אחד ואחד בגשר, אני חושב בן שמחון, מקריית יובל, והיו אחרים. ואז אחד, אני חושב בזמנו של רב שכונה של בן שמחון אמר דבר חשוב ביותר, הוא אמר לאורי זוהר שהוא איחר להגיע, ובסופו של דבר כן הגיע לפאנל, הוא אומר לו, באמת, מה אתם מחדשים? כמה פרופסורים יחזרתם בתשובה? כמה מהנדסים, כמה פיזיקאים יחזרתם בתשובה? כמה פוליטיקאים יחזרתם בתשובה? ואתם מדברים גבוהה גבוהה על הדברים האלה. והוא אמר דבר מאוד חשוב, הוא זהר, זיכרונו לברכה, שהיה
מהבוהמה, ולאחר מכן חזר בתשובה, ממש במקום שבעלי תשובה אומנים צדיקים גמורים, הם יכולים לעמוד, ופעל, עשה לרישום ילדים לתלמודי תורה, וכיוצא בעניין של קירוב לבבות, והיו שידורים ישירים, היה מדברים עם עם ישראל, והיה מקרב על מנת לתקן מה שלפני כן לא עשה. בסרטים שלו וכיוצא. אבל כאן הוא דיבר דבר חשוב ביותר, הוא אמר, אני לא מחפש את הפיזיקאים, אני מחפש את אותם השופטים ואת העורכי דין והאקדמיים הגדולים ביותר, אני לא משקיע בהם גם כן. אתם רוצים, תחזירו אותם בתשובה, תשיבו אותם. כמו שחגי בן ארצי אמר גם כן בזמנו, באחד הכינוסים שהיה לנו בבית מורשה, אמר דבר מאוד מעניין, הוא אמר שהתחלתי להזמין את הבנות הסמינר הקיבוצי אליי הביתה, בסוף באו והציעו, אמר, מה אתה עושה חגי? אז אמר, אני מזמין אותם שבתות, הוא אומר, לא, אבל כאן ביקשנו שתלמד יהדות ללא אלוקות, אבל עכשיו אתה מכניס את האלוקות, ואתה מכניס את השבת, מכניס את המצוות, וכל הדברים האלה, ואנחנו לא רוצים את הדבר הזה בסמינר הקיבוצי, כך כדברי חגי בן ארצי שבמו אוזניי שמעתי את הדבר הזה. אז יוצא כך שאכן בהשקפת עולמם מצד אחד גיבוש החברה שעבר מקום המדינה 30 שנות ראשונות דרך המפא"י, דרך המפ"ם, דרך הקיבוצים שומר הצעיר שהם עברו איזשהו תהליך של כור ההיתוך, melting pot, ובדרך זאת הם זכו על מנת לנטוש את הדעות, אידאות ואמונת התפילות שהיו להם, ועל מנת להשתלב מצד המשיחיות לפרקטיות ופרגמטיזם שבן-גוריון ייצג אותם, על מנת ליישב את הארץ, וגם כן מצד של, אם אני לא טועה, דעות אחרות שמובאות בכך שייסדו, ברגע שייסדו את המדינה, אכן נתנו את הצד המיליטריזם ופרודוקטיביזם, נתנו את זה אחר. ליהדות המזרח בהמוניהם, ו800,000 על כנפי שערי בחיים הגיעו לארץ, וככל הים, כדברי שר החוץ בזמנו, שאמר שפכו אותם ככל הים בנגב, ובדרך הזאת דווקא עסקו ביישוב ארץ ישראל, כך שבן גוריון שדגל בנקודה הזו ליישב את שדה בוקר, ליישב את הנגב. כרגע אנחנו רואים בשלבים אחרי 70 שנה, 75 שנה, לאט לאט אנחנו זוכים לדרך הזאת, לדרך חשיבה הזאת שבן גוריון ייצג. אבל נחזור לענייננו בעניין של חיזוק החברה, גיבוש החברה היהודית בארץ, לעומת מה שקורה בחוץ לארץ. התופעות שאנחנו מוצאים במגוון ההיבטים הם מצריך אותנו בהיכרות מעמיקה יותר בעניין הציבוריות ישראל, עמיות, באיזו מידה שלושת המעגלים שהרב קוק בא ואומר לנו, עניין מעגל התורני, מעגל הלאומי ומעגל האוניברסלי מצד של תיקון העולם, ואנחנו הקדשנו לזה גם כמה וכמה שיעורים וסדנאות שדיברנו על הדברים האלה וענינו לשאלות שהיו. יש אכן, יש את המוסכמות החברתיות המקובלות, שאפשר לומר איך אני מגדיר את עצמי. שואלים אותך מי אתה, מה אתה, איך אתה מגדיר אותך, במיוחד בהתאמת הזוגיות שאדם יוצא אל הדייטינג, זה אומר, אני לא מסווג את עצמי לדבר הזה, אני יהודי מאמין, ותולה, האם מקיים מצוות, האם אתה מתפלל 3 פעמים ביום, לרוב באזרחים הישראלים שלנו לא באים להגדיר, אבל היה מאוד מעניין לשמוע את בוגי יעלון ששאלו אותו, מה אתה ישראלי או יהודי? הוא אמר לא, אני יהודי בראשית ולאחר מכן ישראלי, כיוון שהיהדות שלי והיותי יהודי, זה מה שמביא אותי לארץ, ליישב את הארץ. זה מה שנותן לי את הגוון הזה לפעול ולעשות, לשרת בצבא הגנה לישראל,
ולשמור על המורשת. זה מה שנותן לי את המהפכות הגדולות ביותר, שעם ישראל, תורת ישראל והיותנו יהודים עשו בכל העולם. היותנו יהודים דווקא הלכנו זאת אומרת כשעיר, הלכנו לכבשני האש 6 מיליון, זאת אומרת הקריבו את עצמם על המוקד ולקידוש השם, כיוון שלהפך הדבר אנחנו מוצאים דווקא תורת ישראל ניתן לכך שעד כמה אתה מקדש את הגוף שלך, מקדש שם שמיים ומקדש, יש קדושת החיים, ואנחנו אפילו באים ולהציל את האדם שהוא נמצא במערבולת, נמצא בפיקוח נפש, כיוון שיקיים שבתות הרבה. אז לענייננו בכל הנושא של קדושת החיים, בקדושת, אצל ישראל יש עניין המושג של קדושת החיים לעומת קדושת המוות, זה איסטשהד, אינתיחר, אלה שרוצים להגיע ל-72 עלמות יפהפיות, חוריות העין, ובדרך הזאת הם פועלים ועושים ומתפוצצים, וראינו את זה אחרי הסכמי אוסלו, איך הדברים הזה באו לידי ביטוי. אבל להפך, דווקא קדושת החיים מצליח בכך שפיקוח נפש, כמו שמובן לנו באורח חיים שכ"ח, עד כמה אתה עושה הכל על מנת להציל חיי אדם, והצלת חיי אדם, וחייתם בם שאתה מציל שעה אחת, דקה אחת, שנייה אחת, יותר מאשר אותם אלה שאפילו בפיקוח גל, פיקוח רוחני, עושים הכל על מנת לעשות פיקוח נפש, ודוחה כל התורה כולה, ועל ידי כך אנחנו מקיימים את עניין של קדושת החיים, גם בעניין של הערכת החיים, בעניין שפעם באו למישהו, אמרו לו, הוא נמצא על ערש הדווי, מה צריך לעשות? ודאי שיש מקום לתת גט אם הוא נמצא בצלילות דעת, ודאי שיש, אבל שואלים כמה וכמה, שואלים את המשפטן, שואלים את הרב, שואלים את העובד הסוציאלי, שואלים את הרופא, שואלים את האחות, וכל אחד אומר דבר אחר. שואלים את העורך דין, אומר, טוב, תראה, אם הוא נמצא בצלילות דעת, חשוב מאוד שלהחתים אותו על צבאה. ובדרך זאת, אכן נדע מי המורישים שלו עוד עכשיו, שלא ייווצר מצב של מחלוקת בין האלה שאמורים לרשת אותו. דבר שני, הרופא אומר, מבחינת הערכת החיים, תראו, אנחנו נצטרך את המכונת ההנשמה להעביר את זה למשפחה, ויש כאן סוגיות בתחומי שהרב זלמן נחמיה גולדברג, מורי ורבי, שכתבתי באר גולה מורתה אבן הזכור של משפט, אכן היו סוגיות האלה, באיזו מידה אפשר להעריך את זמנו שאתה נותן את מכונת ההנשמה, בעוד שהוא זקן או שצעיר יותר, האם יש חס ושלום לא עלינו תאונת דרכים, האם אתה יכול, ברגע שאתה מנתק אותו ממכונת ההנשמה, אתה יכול להציל אחרים מולה. אותו דבר היה לנו בזמן הקורונה, היה לנו כזה דבר. בנוסף לכך, אז הרופא מה יכול לבוא לומר? שואלים את רופא המנתח, שואלים את עושה הכל בגלל השבועה שיש לו, עושה הכל על מנת לבוא ולהאריך זמן ראשון, אבל ברגע שתלוי בעניין של המכשירים האלה, אם זה מבחינת ההשתלות שאמורים לעשות וכיוצא לא עלינו, האם זה דווקא דפיקות הלב או גלי המוח, או שתרתי בעינן, צריך את שניהם בדבר הזה לעניין של השתלת איברים. יוצא כך ששואלים את המנהל בית חולים, אומרים מבחינה כלכלית, לא כדאי להחזיק את הבן אדם הזה, כן? בעוד שרופא אומר, אני עושה הכל, אחות אומר, אני עושה הכל על מנת להאריך את חייו. עובד סוציאלי אומר, בוא נראה מה מצבו עכשיו, מה יכול לאחר מכן להיות, באיזו מידה הילדים מוכנים לקבל את הדבר הזה. הפסיכולוג בא ואומר, אוקיי, זה דבר נעלה שהאדם הולך לעולמה, כל אחד ואחד יש לו את זמנו. איך אנחנו באים להסביר את זה למשפחה, באיזו מידה הם יכולים לקבל את זה. ואז אנחנו רואים את הרב מה הוא אומר? הרב פועל ללא
משוא פנים ללא נגיעות, זה מה שנקרא דעת תורה. ואז שואלים אותו מה הוא אומר, תראה, מבחינת האתיקה המקצועית, מבחינת המוסר ואתיקה, ואדם נברא בצלם אלוקים, אנחנו צריכים לעשות הכל על מנת וחייתם בם, ועל מנת שיוכל לחיות ולהאריך את חייו, כל דבר ניתן לעשות על מנת להאריך. אפילו שהוא בעצמו ציווה לדבר אחר, אנו צריכים לבוא ולהאריך את חייו במידת האפשר, ולא עושים הכל כמו שהמתת חסד, שהיו אלה שנתונים בכנסייה הקתולית, ולפעמים היו למשל בתי חולים שהיו תחת המיסיונרים, הם מבקשים לעשות המתת חסד, וכך למעט את הכאבים שיש לאדם. אבל לא כך בישראל, כשקדושת האדם והלנת המת, וכל דבר שקשור לגוף היהודי חשוב מאוד, כמו שנשמתו שהיה במקום הזה ועבר זיכוך, לכן חשוב מאוד האדם לא רק קדושת חיים להאריך את חייו, אלא גם כן להביא אותו לקבורת ישראל. בהמשך הדברים, יש לנו עוד סוגיה שאנחנו עוד איך אנחנו מגדירים את עצמנו ואנחנו יוצאים לדייטינג, אז איך מסווגים את עצמנו, כמו שרובי ריבלין אמר, חילוני, דתי, חרדי או ערבי, ומושג נוסף נסח מסורתי או מסורתי. מסורתי זה רפורמי קונסרבטיבי, שתנועה רפורמית שם הולך, כאילו רואים את עצמם, אבל לאפוקה מה שקורה בארץ יש לנו מסורתיים. מסורתיים זאת אומרת בני ספרד, מזרחים, ולא תמיד מוצאים את עצמם מבחינת הייצוג הפוליטי ההולם, אבל מבחינת הלשכה מרכזית הלמ"ס, אנחנו מדברים ב-19%, אנחנו מדברים שמגדירים את עצמם כמסורתיים אם לא יותר, ומה שמלמדים אותנו, 45% מהיהודים בישראל מזדהים כחילונים וגם מסורתיים, אז הזהות הזאת להיות דתי מסורתי או פחות או יותר, אבל נוהגים כמנהגי ישראל, שבת זו או אחרת, ליל הסדר, מועדים וחגים וכל הדברים, ואכן הם רוצים דווקא שהילדים שלהם ילמדו ויקבלו זהות יהודית אחרת ככל הגויים בית ישראל מדינה כל האזרחיה. אז מה יש לנו לעשות פה, אם אנחנו הולכים לפי משנתו של עזמי בשארה, שאומר אם זו מדינה יהודית או מדינה דמוקרטית, תחליטו. אז בן גוריון היה חכם, בעוד שהיה אינטלקטואלי מצפן, ולא כתב שם מדינה דמוקרטית, אלא כתב מדינה יהודית, כיוון שבעצם היהדות את המהפכנות הזאת, יש לנו את המחאתיות, יש לנו ואת היופי שבזכויות האדם, שהאדם נברא בצלם, ללא הבדלי מה שנקרא גזע, דת ומין שמופיע במגילת העצמאות. אז אם כן, ברגע שאנחנו באים, דנים לגופו של עניין, אכן מי מייצג את ה-traditionals? האם זו ש"ס דליטא שמייצג אותם, או שדווקא מה שהחכם עובדיה בא לאחד אותם תחת בשיפוליו דעת מרן, ואנחנו רואים את זה בעין יצחק, ספרו של חכם יצחק יוסף, שהוא מביא את הדבר הזה, מה היו נוהגים בחוץ לארץ, שכמה הוא בתיל, שדווקא בארץ צריכים לנהוג כדעת מרן. האם בני אשכנז אמורים גם לקבל בנשיאת כפיים, האם הם אמורים לקבל גם כן מה כמה בתיל, שהם צריכים לקבל את הדעת הרוב שנמצא בארץ הזו, או שהם יכולים להמשיך לאכול בקטניות שלהם, או בצפת לא צריכים לשאת כפיהם. מה שנותן לנו בסוגיות, להתבונן בסוגיות דת ומדינה ויחסים יהודים וערבים ואופייה של המדינה, האם זו מדינה יהודית, אנחנו רוצים מדינה יהודית, מדינת לאום יהודי, או מדינה לכל אזרחיה, וזה שמביא אותנו לידי כך להתייחס לכל אלה שלא רוצים להגדיר את עצמם, לא לסווג את עצמם, ויכול להיות שהולכים ללא כיפה, וכיפה שלהם זה כיפת השמיים, אבל מבחינת
הצד האמוני, כמו שמוטי קרפל אומר, דווקא בעלי השקפה הזאת שכן רוצים במושגים יהודיים, ולא, כמו שבעיתון הארץ פעם מגדיר אותם כהדתה, כל דבר נקרא הדתה, ואף אחד לא דיבר בזמן בקום המדינה, שדיברו על חילון מסיבי שגזזו בעוד נכנסו לקיבוצים של שומר הצעיר, על מנת לקרב אותם, על מנת להביא אותם, שיעזבו אולי אמונות שהיה להם, על מנת לבוא ולהשתלב וכאן להקים את הישראלי החדש. בהמשך מתגלה עוד דבר בכל הנושא, האם אנחנו הולכים לצד של נבדלות, הבדלנות החרדית, או שאתה לא מוצא שהסטלית את הדבר הזה, אתה השתלבות תורה ועבודת תורה ועבודת תורה ודרך ארץ, כמו שהרב הירש מביא את הדבר הזה, או שדווקא חסידים וליטאים של לימוד התורה, ורק לימוד התורה, או קצת עוסקים בנדל"ן, מוצאים כמה יחידות דיור, מזכירים אותם, זה מהצד, אבל רואים את עצמם, ראשם ורובם בלימוד התורה, ואנחנו רואים גדולי תורה צמחו מזאת, זאת אומרת, והכל בא לרשות זאת שאישה גם עובדת, מפרנסת, והבעל מאפשר לו לחזק את הבנים, לחזק את המשפחה ואת הקהילה, ואת מה שנקרא, שעולה על גדותיו, יין עולה על גדותיו, זה יכול לתרום ולעשות אחרי שנים רבות של לימוד והוראה לציבור. בהמשך, השאלה הנשאלת, הטרדישיונל שאנחנו מביאים בארץ, הוא שונה לחלוטין מה שקורה בחוץ לארץ, כיוון שמבחינת המודלים והפרדיגמות החברתיות ותרבותיות שאנחנו מוצאים את זה בחוץ לארץ, למשל אצל יהודי מזרח או בני ספרד שיצאם, אצל האיראנים, למשל אצל המשהדים, אנחנו מוצא בגרייט נק הרבה יותר אדוקים יותר ומחוברים על פי מודל ההלבי באושן פארקווי, JCC ובתי כנסת לצעירים, בתי כנסת במרחב שיכולים לשחק ביחד, לגדול ביחד, שיעורים ביחד, משלב אותם שיוכלו לבנות את מרקם היחסים הפנימיים בתוך הקהילה עצמה, אבל הם מגדירים את עצמם כמשהדים, והנושא משהד, אם אני לא טועה, 1839, אחרי 150 שנה, ורואים את עצמם משהו נבדל מבחינת טופוקרטיה, אפילו שהגיעו לניו יורק, הם שומרים על האמונים ויחסם ולגיבוש החברתי, השייכות החברתית וזהות יהודית דווקא באה לידי ביטוי בעניין הקהילה עצמה. אבל מה נאמר לגבי בני ספרד שנמצאים שם, חלבים, טורקים וכיוצא, באיזו מידה הם שומרים על האופי והאפיון והייחודיות שלהם, ומה הפוטנציאל שלהם, ומי מייצג אותם בהישרדות הציונית, מי מייצג אותם בארץ, האם אנחנו מוצאים רבנים מכוני הכשרה רבנים לשם שהרביצו תורה ברבים, האם זה בא דווקא ממזרח שמש מבחינת ההגינות ומבחינת השקפת העולם של בני, זאת אומרת, חכמי הספרד, חכמי המגרב, האם הולכים בדרכו בשיקולי דעת מרן, או שהיה להם תורה בפני עצמה, שמשנה בפני עצמה, המשנתם סתורה בכך שרואים את עצמם כבני צפון אפריקה, בכל נושא של למשל אכילת הקטניות, שלא אוכלים בפסח, או בעמידה בזמן קריאת 10 הדיברות, ועוד כהנה דברים או קדיש שאומרים אחרי סיום התפילה חצי קדיש. אז הדברים האלה זה אולי שוליים, אבל הדברים הם עקרוניים, כמובן שזה מאפיין אותם, זה מסווג אותם, זה מה שמביא אותם בכך שהמקמות שלהם, השירים שלהם, כמו שאצל התימן ושזה הדיוואן שלהם שיש לנו, שדווקא הרב תרבותיות הזאת היא דווקא באה לתרום לנו הרבה יותר. אכן, דיברנו על עניין של רב תרבותיות. הרב תרבותיות באה לידי ביטוי בכך שפעם היינו בכנס של ציונות הדתית, בכנס ירושלים, והיה שם איזשהו פאנל של 3, אני חושב הרב אליהו בן דהן היה ראש בתי דין רבניים, והיה יחד עם זאת אחיינו
או בן דודו של חבושה, שגם למד במרכז הרב, והייתה אמילי ארוסי, שדיברו על הנושאים על המזרחיות, באיזו מידה, האם ציונות דתית גזענית, לא גזענית, באיזו מידה יכולה להכיל את האחרים, ורואים, זאת אומרת, אלה שלמדו בישיבות תיכוניות, אלה שלמדו אולפנות, צביה וכיוצא, הרבה בני עדות המזרח, אם לא 90% יותר, אפשר לומר 80-90% אלה שנמצאים בתור מתיישבים, מתנחלים, הם גם בנישואים בין הדתיים, אתה מוצא את הדברים היפים האלה שעוסקים בהתיישבות, וגם תורת ארץ ישראל, וגם כן מסכנים את חייהם בכדי להגיע למחוז חפצם, ובדרך הזאת, ללא פוליטיזציה של הדת, אם זה הר המור, אז זה הרב צבי טאו, הרב מתי עמית שטרנברג, אז אלה, יש לי איזו השקפה יותר, אפשר להגיד, תורתי, חרדי יותר, מבחינת לימוד התורה, ואת כל נושא של האקדמיה, כל הדברים, כמו עכשיו בגוש ציון, או שמכון הרצוג, כל הדברים האלה שאתה מוצא אצלהם, לא תמיד אתה מוצא את השילוב הזה בין האקדמיה ושיטות מחקר, כל הדברים, אלא השיטה הרגילה, לימוד הגמרא, תלמוד, רש"י, תוספות, מפרשים וראשונים, ואז גדלים דור שאכן חובשי כיפות והסרוגים, אבל כל אחד עם הדעות משל עצמם, בקהילה, במרקם הפנימי, במשפחה, במיוחד בעידן הפוסט-עדתיות, אנחנו עוברים לחברה יותר, מה שנקרא, הערכים המשותפים אצל אזרחי ישראל, גם בנושא של דת ומדינה, ואז אתה מגלה פתאום traditionals, מי אלה traditionals, מסורתיים, הרי אנחנו יודעים מי אלה מסורתיים בני עדות המזרח. באיזו מידה הזהויות האלה באים לידי ביטוי בצורה מגוונת יותר בכל נושא של על מה הוא מושתת הרבה יותר, על הסכמה רחבה יותר של אנשים, זהויות, קטגוריות, על פיהם נהגו לעשות, למשל את מימונה בן תרצה, בן לא תרצה, באים לקיים אותה, אפילו שזה מנהג מרוקאי שנלקח מהפרסים, רוזה בוק, כן, שהיו נוהגים לעשות סיסדה בדר, היו הולכים למקומות האלה, וזה מאוד מעניין שחקרתי את הנושא של המימונה, דיברו על כך ברוך אתה אדוני מלך, שהכל נהיה בו. שדווקא ברגע שאתה נמצא במרקם היחסים בעסקים שלך, עם הבני דודים, ופתאום אתה בא, עושה איזשהו מהלך כזה, במהלך הזה אתה מגלה שאוקיי, יש כאן 7 ימים שאתה אסור לאכול חמץ, משפיטים את העסקים שלהם ונמצאים בתוך הקהילה, בתוך עצמם, מקיימים אותו כמו שראש השנה הם כיפורים וזה, ואז פתאום באה מימונה. מימונה הזאת, אחרי שמכרו את המחילת חמץ שלהם לגוי וכיוצא, אז פתאום באים ומארחים אורחים, עושים מופלטות, ואז בדרך הזאת יש שילוב שמצד הכרה מכירים אחד את השני ומוכירים אחד השני מנהג א' שכמו שאמרנו זה היה רוזה בק ונורוז שהיה שנה חדשה אצל הפרסים, היה גם כן שנת מה שנקרא תחילה זמן הקלנדרי של ישראל שיצאו ממצרים, אבל מאוד מעניין שהזהות היהודית שאדם נמצא בארץ ישראל, אז הרבה יותר היברידית יותר מזהויות האחרות, בגלל הרב תרבותיות שאנחנו לומדים אחד מהשני, בעוד שבחוץ לארץ ממי יש לנו ככל הגויים בית ישראל? לא. ממי אנחנו יכולים? מהגויים יכולים ללמוד? ולא, אבל בארץ אתה יכול לשלב, למשל, אתה יכול ללמוד, וזה גם בא לרכך את האידיאולוגיות וכל העניין הדוגמות שיש בדבר הזה מצד הלאומיות, לאומנות, וזה הרבה יותר מאפשר בדרך הזאת את הזהויות שמשתנות, זהויות שמשתלבות, זהויות
המורכבויות האלה דווקא בא למחנה משותף לכל היהודים, בכך שאנחנו, כמו שאמרנו, מנהגים ומורשת ישראל, עם פולקלור והדתיות, עובר ממקום למקום, ואז אנחנו יכולים ללמוד למשל מהאתיופים דברים יפים גם כן, כמו שאנחנו יכולים ללמוד מהמרוקאים, יכולים ללמוד מבני אשכנז בעדיקות שלהם, בכך שהם עומדים על שלהם, בכך על הממדים ההיברידיים האלה ומנהגים האלה שאתה יכול ללמוד אחרי המשנים, למשל בזמן קריאת התורה שהם עומדים, בזמן הקדישים שאכן עומדים. יש דברים יפים שאתה יכול ללמוד אחד מהשני, ובכך להביא לידי כך שבימינו אבל שנמצאים בארץ ישראל, יש לנו דווקא הרבה יותר צד של השתלבות ושילוב הזה, דברים שיכולים להשפיע גם כאן לזהות ילדינו, על אף שמערכת החינוך שאמורה לעשות את הדבר לא תמיד עושה, ואנחנו בתור הורים, גם יש לנו את השליחות הזאת שצריכים לעשות, כמו שאם אני לא טועה בספרו של בשו"ת של החכם אליהו בקשי דורון, בניין אב, מביא דבר הזה מה השליחות של האם, ושנתן לבנות ויותר בא משבתך בביתך, דווקא זה תפקיד האם או תפקיד האב. אז כאן אומר, יש תפקיד מכרעת, אומנם לאב, אבל ניתן את זה כשליח לידי מלמדים שילמדו את תינוקות בית רבן. אבל יש כאן תפקיד חשוב יותר, גם כן לאם, שצריכה להיות משכילה מבחינה תורנית, על מנת לבוא ולמסור את הדברים האלה ולחזק את ילדיה. ובהמשך עוד דבר חשוב ביותר, וזה עניין של, בכלל עניין של הליכה לבית הכנסת והחברות הזאת מבחינת ה-socializing. למשל אצל הרבה אנשים אתם מוצאים במיוחד בקהילות בחוץ לארץ שהולכים לבית כנסת, אפילו שלמשל נוכחתי לדעת אם זה היה במילאנו, אם זה הייתי בתחום 200 קהילות בארצות הברית, הייתי למשל בשליחות, הייתי בגרייט נק, הייתי בלוס אנג'לס פלאטבוש, אושן פארקווי, ובכלל ניו יורק הרבתית, פנסילבניה וכו', זה גם צד המערבי, אם זה לוס אנג'לס עצמו, ואם זה כל האזור הקליפורניה, סן דייגו, עד סנטה ברברה והאחרים, ואתה מגלה דברים יפים בכל אחד מהקהילות האלה, ויחסנו כלפיהם שנמצאים בחוץ לארץ, האם צריכה להיות שונה מאשר חברות הזאת, או סושיאליזינג שאנחנו מוצאים בארץ. למשל בקהילה מסוימת בגרייט נק, חזן איבד את קולו, למה? כיוון שמרוב שמדברים בבית כנסת, ואז שאלו אותי מה אתה אומר דווקא לקהילה הזאת, אמרתי מי דיבר פה שבא לפניכם, אז היה פה את הרב עמר, מה אמר לעניין של שמדברים, מפטפטים בבית הכנסת, שעד כדי כך שהחזן איבד את קולו, אומר תראה המנהג הנהוג היה, ואנחנו דווקא מעודדים שיגיעו לבית כנסת, אפילו סושיאליזינג וידברו אחד עם השני, לא משנה, כיוון שאנחנו רוצים אותם, והקהילה זה המחילה, ואנחנו לא מותחים ביקורת עליהם ולא מוכיחים אותם. אבל הרב עמר אכן הגיע, ומה הוא אמר להם? אכן הרב עמר אמר להם, תדעו לכם, למה שואה לא קרתה במדינות, מה שנקרא, מדינות המזרח, למה? כיוון שלא הם בפטפטים ולא הם מדברים בבתי כנסת. אז למדו מכך דבר שלילי ממה שהרב עמר אמר, ובכך דווקא יצאו נגדו. אז הוא אמר, הרב עמר דיבר על הנושא הזה, איך אתם רוצים שאני אדבר בתור רחימי אביך ידבר בנושאים האלה? ואז הייתי צריך כושר אלתול למצוא את הדבר, להגיד, אשריכם ישראל שבאתם לבית כנסת, אשריכם ישראל שאתם שומרים על האפיון והייחודיות שלכם, בהגיעכם לבית הכנסת לשמוע דרשות, להיות שותפים למצוות, ובמיוחד הנשים
שיושבות בעזרת נשים, שמשתפות אחד את השני במצוות שהם עשו במשך כל השבוע. מה הם עשו? אהבת חסד, מתן בסתר, עשייה למען הזולת, sisterhood, והנערים מדברים אחד עם השני, תראה כמה מצוות השבוע אני עשיתי, אני צריך לשתף אותך על פי הקודים האתיים של כל שני משפט, מה לא עשיתי וכמה מסכתות אני לומד עכשיו ולומד תורה. ואז הוא אומר, רק רגע, הופ, עד כאן, שקט. ואז הוא אומר, מה קרה? אז אני אומר להם דבר אחד, נכון שכל הדברים האלה שאני יכול לשתף אחד עם השני, ואז אני יודע מה השם יתברך, אני יודע בסתרי ליבנו, אכן באמת מה כן עשינו, מה לא עשינו, אנחנו לא יכולים לשחק אותה. בעוד שבפני הקדוש ברוך הוא, אתה בא לשפוך את ליבך לקדוש ברוך הוא, מה שעשיתי למען שמך עשיתי, לא על מנת זאת שאחרים יאמרו כל הכבוד לך אם עשית כך או כך. אז אם כן, יוצא לנו בהמשך, בעניין של חיווט והגעה לבית הכנסת, דבר socializing עליו שמדברים בבית הכנסת, זו הייתה שאלה הלכתית, האם שייך להכניס את העלוני שבת להכניס לבית הכנסת, והיינו צריכים בסוגיה הזאת לדון לגוף של עניין. מה יש לנו בזה, בעלוני פרשת השבוע? בעלוני פרשת שבוע יש לנו דברי תורה, ומאידך יש לנו פרסומות, הרי כל עוד שאין פרסומות בצד אחד, הוא לא יכול לפרסם את הדברי תורה שמצד השני. אז יוקח, אז מה? אני יכול לדפדף, לא אכן להסתכל בדף, מה שנקרא, אדיוטות שמופיע שם, טיסות, נופש וכו' וכל הדברים, על מנת לא יהיה הסחת דעת. באיזו מידה אני צריך פשוט כן לקבל ברגע שנותנים לו. נעזוב את העניין של טלטול וכו', יש לנו תחומים, יש לנו מה שנקרא עירוב במקום, אפילו במנהטן שיכולים לטלטל הדבר הזה, אבל בכל זאת, אם אכן אני לא אקח העלונים, לא אקרא את העלונים, האם אני יכול להכין את השיעורי תורה בדברים האלה שבאופן סלקטיבי, ובחנו את זה והכינו את זה, כל אחד לפי השקפת העולם מביא את זה, עשרות עלונים. באיזו מידה ומתי אני קורא את העלונים? דווקא בזמן קריאת התורה? ודאי שלא. בזמן התפילה? ודאי שלא. בזמן שהחזן הוא מעריך, בזמן שהרב שעולה למעלה הוא מעריך, מדבר לא לעניין, שיש אחד שמנמנם, אחד מדבר עם חברו שיושב לידו, על מנת שלא יהיה פטפוטים, אדרבה, זה שעלון שאתה מחזיק ביד, יכול לעיין בו, להתעמק בו, על דרך הקודש, ויהיה לך מה לומר, כשתגיע הביתה, או שלא, לא נותנים לאף אחד, לא נותנים להכניס עלונים, רק שמישהו החוצה בדרך החוצה כשהוא רוצה, הוא לוקח עלונים יחד איתו יוצא, אבל לבית כנסת לא נותנים להכניס עלונים, למה ברגע שמכניס עלונים, גם בחוץ אפשר לשים בשבע, לשים המודיע, ולשים עוד כהנה וכהנה במשפחה וכו' וכל הדברים האלה שיכולים לבוא ולקחת ולקרוא, ואז יוצא לך התפילה, לא תפילה, ויש הסחת דעת בדברים האלה. לכן הגבאים אמונים על הדבר הזה, וכל אחד ואחד יעשה על פי רבו, יעשה שאלת חכם בדבר הזה. אז ברגע שאנחנו באים ואנחנו מסכמים את הסוגיה הזאת, traditional, בעניין ה-traditional יש דבר חשוב ביותר, המסורתיים. זאת אומרת, המסורתיים זה בעצם הפכו להיות בעצם בני עדות המזרח, שהם ניסו לשלב השיח ורב שיח ודו-שיח ודיאלוג, שהיינו במודרנה לבין דת ומודרנה, מאידך דת ומדע, תורה ומדע, תורה ועבודה, תורה ודרך ארץ, כמו שהרחיש מביא את הדבר הזה. או שאך ורק לומדי תורה, מה שנקרא אברכים וליטאים או ש"ס וליטא, שאך ורק רוצים להיות אמונים בדבר הזה, וגם כן בלא להתייחס לכל נושא של הרשת הביטחון הסוציאלי שצריכים לתת להם, שלא תמיד אתה מוצא את הדבר הזה,
כמו שיש עזר לדיור, וכל אחד, זאת אומרת, שם $100, בסופו של $1,200, תוך 20 שנה, $24,000, ואז כל אחד מהילדים שרוצה להתחתן מעזר לדיור, אצל בני אשכנז, הם יכולים לקבל 250,000 שקל, ואז כשבאים, קונים בית ושמים את הראשונית, את $500,000, אז יכולים להרשות לעצמם לקנות בית, ואת השאר להחסיר במנות קטנות לבוא ולהחסיר. ואצל בני ספרד לא מצאת את הדבר הזה במשך 40 שנה, שש"ס דליטא היה בשלטון בכל הממשלות, בעצם היה לו את הכוח ואת העוצמה, והיה לו גם כן השפעה, על מנת לבוא ולהשפיע ולתת את הביטחון הסוציאלי לאברכים האלה. כשאתה מוצא את האברכים, כמה מהאברכים אכן יש להם פנסיה תקציבית, כמה מהאברכים ששנים רבות אכן למדו ראשם ורובם התמורה ברגע שלא מתקשים בכדי לבוא לחתן את ילדים שלהם, כמה מהאברכים קיבלו את הזכויות הסוציאליות וביטחון הסוציאלי, מה שאמור ש"ס דליטא לבוא ולייצג אותם. אבל אצל אגודת ישראל, דגל התורה וכיוצא בני אשכנז אכן פיתחו את הביטחון הסוציאלי, ש"ס דליטא גם כן הוא מצטרף אליהם, שרואים אותם מחובקים יחדיו גם בדעות בכנסת, גם בהצבעות בכנסת, גם בנושא של שילוב החרדים בתעסוקה, הולכים יחדיו. איך זה שלפני כן הם הלכו עם הסורגים וכיום הולכים עם החרדיות? כל אחד ישאל את רבו, וחינוך ילדיו הוא בוחר לעצמו ולבוא ולקדם. אבל לנושא של הטרדישיונל והמסורתיים, יש לנו מושג המתחדש, יהדות המתחדשת, יש לנו את הרנסנס היהודי, שאנחנו נרחיב את הנושא ונדבר על כך בהמשך. יהודים שחיים בארץ שונה לחלוטין אלה שבחוץ לארץ, אותם אלה שטרדישיונל בארץ, מסורתיים, שם מסורתי, שמכנים את עצמם רפורמים כוזבים, מבחינת השקפת עולמם, הם מחוברים בקהילות שלהם, והדור הזה, בגלל הריבוי טבעי הנמוך שלהם, הולך ומתראה, בעוד שריבוי טבעי הגבוה אצל הקהילות, הטרדישיונל, המסורתיים, בארץ ישראל הולך וגדלה על אף כל הסיכויים וסיכונים שיש לנו ביישוב ארץ ישראל ויוקר המחיה, וכל מה שמשתמע מכך, דווקא שבט אחים גם יחד, ולאו דווקא מה שמובא רובי ריבלין כנשיא לשעבר שאומר יש כאן דתי, חילוני, עניין שערבי וחרדי, לא ולא, כי עם ישראל חי, כמו שצ'רקסים בדואים ודרוזים נמצאים יחד איתנו ומחזקים את ידנו בביטחון ישראל, ואדרבה, שעשו סקר, דבר חשוב ביותר, ערביי ארץ ישראל דווקא הם רוצים לחיות במדינת ישראל ללא פרוטקשן, ורוצים שיקדמו את החוקים האלה שיעסקו בעניין של פשיעה במגזר הערבי, ודווקא הם רואים את עצמם כשותפים על אף התנגדות שיש להם מבחינת דעות הפוליטיות ביחסי דת ומדינה, והעמיות שלהם, ובכל זאת ביטחון הסוציאלי, ביטחון הרפואי, ביטוח רפואי, ביטוח סוציאלי וכיוצא, שניתן ל-20% שלא יהודים, אפילו זה בא להראות את היופי של מדינה יהודית ודמוקרטית בארץ ישראל. תודה.